אני לא יודע לפי מכשיר מסובך. העיקר טכנאי אלקטרוניקה. איזה ייצוד אבל יש. זה שווה אפס, לא? אין מה לרשום את כל האינטגרל. רגע, רגע, לא. קודם כל אני עושה באופן כללי. זה שספציפית לשאלה שלנו, אני כבר יודע מה התשובה, זה יופי. הסברתי לכם בעל פה, עכשיו אני רוצה שיהיה כתוב. דרך ממוצע לגל סינוס... בוא נראה. לא, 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 באופן כללי. כל עוד שמשתנה בזמן, זה סינוס, זה גל משולש, זה גל ריבועי, זה גל של מסור, זה גל מה שאתה לא יכול להם עליו, אוקיי? אבל יש גלים שהם לא סימטרים. או, כרגע אני אמרתי משתנה בזמן, לא אמרתי סימטרי. רגע, אני אמשיך לכתוב. ניתן לאפיון על ידי שני גדלים. ערך ממוצע, מה הנוסחה שלו אומרת? אני אכתוב את זה בצורה הזאת. b פחות a, וכאן זה היה אינטגרל של ה-y, כן? t dt, ופה זה היה a, ופה זה היה b. אנחנו עכשיו ילדים גדולים, יודעים לשמה, מה כתוב למעלה? אינטגרל. מה זה אינטגרל? סכום. ומה כתוב במכנה? כתוב את הזמן. אז אתה לוקח סכום, מחלק אותו בפרק זמן הזה, קיבלת ממוצע. זה הגדרה של ממוצע. אני אכתוב את זה העוד בצד, כן? האינטגרל מסכם את כל השטחים שכלואים תחת הפונקציה, כן? לאורך ציר הזמן. תראו איך אני קורא את זה? תן לי את השטחים, כן, של הפונקציה הזאת, לאורך ציר דווקא הזמן, מאיפה? מ-A ל-B. בסדר? ואחרי זה מה? אני מחלק את זה בפרק הזמן שעליו ערכנו את החישוב. אוקיי? זה הנוסחה הכללית. זה שאני לא הולך להשתמש בה כמעט, זה משהו אחר. אבל צריך פעם אחת לכתוב את זה. ויש לי y rms. זה שווה, איך הנוסחה שם הולכת? b פחות a. כמעט, זה כמעט אותו דבר. y, t, d, t. אבל את ההבדלים אני אעשה בכוונה בצבע שחור. שורש על הכל. נכון? כן. שורש הכל. מה שרשמת בצד ימין זה על הלמעלה, ומה שרשמת למטה זה של למטה? כן. יש חיצים, אי אפשר לפסקס. רגע, זה נכון לכל הקטע של השורש 2? מזה צריך לשורש 2. בגלל שיש את השורש, נשאר לך שורש 2 למטה. כן, 2 למטה. אני נתתי לך בתור גזירה מסיני. זה חלקי שורש 2. מאיפה הוצאתי? מפה. בוא נסביר מה זה כל דבר. ערך ממוצע. ערך ממוצע. אני אגדיר את זה. למה עשית שורש שחור? בכדי להראות לך את ה... שים לב, אם תבדוק בין האדום לכחול, בול אותו דבר. הוספתי את השחורים עליו, על הכחול, כי הוספתי גם את זה בריבוע. וזה הופך את זה לאפקטיבי. איך ממוצע? נמצא בשימוש בחישובים שדורשים להתחשב
לסכום אולי? שדורשים... להתחשב בגורם הזמן. זה אומר למשל חישובי מטען. זה כמעט הדבר הכי שאנחנו, אם כבר ניגע בזה. חישובי מטען או חישובי אנרגיה. אנרגיה. תסתכלו רגע עליי. אנחנו למדנו נוסחאות כאלה, שאנרגיה על קבל זה CU חלקי 2. מסכימים? כן. איפה הנוסחה הזאת תקפה? רק ב-DC, חבר'ה. לא. חשבנו אנרגיה על קבל ב-AC? לא, ב-AC. לא. ב-AC, אמרתי לכם, זה כבר נהיה... הופכים את זה ל... תביעות. בדיוק. הופכים את זה ל-XC, ומה אני עובד עם ערך אפקטיבי. אבל... יש מושג כזה, הקבל סוף סוף, למה הוא הופך לאומים? כי הוא נטען, נפרק. רק אני אמרתי לכם שלא ניכנס לזה כי זה לא מעניין אותי. אני מעניין אותי שהמעגל העיקר עובד ואני מעביר הספק. אז אנחנו עובדים עם הערכים האלה. אבל, אם אני רוצה קצת לעשות מעמק, להסתכל יותר בעיון, אוקיי? אז אני יכול גם לחשב את המטען של את האנרגיה של הקבל. עכשיו, המתח על הקבל, להזכיר לכולם, זה זרם חילופין. הוא משתנה. אני לא יכול להשתמש בערך אפקטיבי. כי ערך אפקטיבי, הגדרתי אותו מראש, אך ורק לחישובי הספק. כמו שאני עכשיו הולך לכתוב. זה לא חישוב הספק. זה חישוב אנרגיה. תגיד, אז מה, איך אני אחשב את הדבר הזה? צריך לקחת בעיקרון ערך ממוצע. איפה שיש השפעה של זמן, אוקיי? זה, לוקחים את הערך ממוצע. בינינו, נדיר מאוד, כמעט לא משתמשים בזה. אתם בטח חשמלאים, עובדים רק עם זה. בסדר? זה רק בשביל התיאוריה כרגע. בתכלס אנחנו עובדים תמיד עם אפקטיבי. שאומרים שיש פה 220 וולט. זה כבר אפקטיבי. מה מעניין אותי הממוצע? מה הממוצע פה? אפס. אוקיי? אבל הערך הממוצע לא תמיד יהיה שווה אפס. אם זה לא סימטרי? לא, לא אם זה סימטרי. לא, סינוס תמיד סימטרי. אני אגיד לך מתי. שמה? אם נתחיל אותו מנקודה של אפס, נסיים אותו בנקודה של עלייה. זה לא מחזור. אבל מי אמר שזה מדבר? אבל זה מה שיש לך, אותות מחזורים. אין לי זמן, לא? אנחנו מדברים על אותות מחזורים. אל תביא לי דבר כזה.